מאז שמקדונלדס הוציאו את סדרת ספרי הבלשים הזהירים החדשה, התחלתי לראות תעלומות בכל מקום. היה זה יום חורף גשום וסגרירי. אפילו הספסלים לא נשארו יבשים. הסתכלתי בעוברים ושבים, מתניידים בחיפזון, הולכים שבי אחרי האינטרנט. אבא, למה לא משתמל שלא קר בכלל? תביני, פשוט באה ממשפחה של אומנים. אבא, מתי המלה הולכת לישון? המלה, לישון, אני לא יודע מה... בוא נשאל את גוגל! נעים מאוד, דודה דינה, בלשית חובבת. צליל, ילד. צליל, אתה העלית תעלומה מעניינת ביותר, ואני מאמינה שאני יכולה לעזור לך לפתור אותה. אז מה את מציעה? לקרוא ספר, מסדרת הספרים החדשה, בלשים הזהירים שברוכות הילדים במקדונלדס. ושם כתוב מתי הנמלה הולכת לישון? צליל, השאלה האמיתית והבאמת מעניינת היא, האם עצים יכולים לדבר? אין בעד מה. אבא, אז מתי הנמלה הולכת לישון? גם אחרי אלפי תעלומות שעזרתי לפתור, כל אחת מרגשת אותי מחדש, מרתקת אותי. זה הדלק שלי ואני... באת לך? את כבר שעה פה. ואני כבר מתרגשת לקראת התעלומה הבאה. עכשיו, בארוחות הילדים במקדונלדס, סדרת הספרים הבלשים הזהירים.